כהן. אז כמו שאתם רואים בכותרת, היום הווידאו הזה פונה לאנשים שנמצאים בעודף במשקל, בין אם זה גברים או נשים. מהניסיון הגדול שלי עם אנשים בעודף משקל, מה שקורה שמגביל אותם ומכשיל אותם זה לאו דווקא התזונה או האימונים. כמובן שאם אתה מנסה לרדת במשקל, אם אתה מנסה לרדת באחוזי השומן שלך, שינוי חייב להיות בתזונה ובאימונים שלך. אבל מהניסיון שלי עם מתאמנים שהם בעודף משקל, מה שמגביל אותם בתכלס זה בסך הכל 4 צעדים. יש לי כתבה בבלוג מאוד תכלסית, מאוד ישירה, שנקראת המדריך לשמן שרוצה להיות חטוף ב4 צעדים. כן, המדריך לשמן. וכשתקרא את הכתבה היום אתה תבין. בסרטון הזה אני אדבר על הצעד הראשון, ואם אתה מעוניין יש לך לינק מתחת לסרטון שיפנה אותך לכתבה, שם אתה תראה את כל הצעדים שאתה צריך לקחת אם אתה בעודף משקל כדי לרדת במשקל. הצעד הראשון והכי נוראי זה שאתה בעודף משקל, כל מה שאכפת לך זה להוריד את המספר, כל מה שאכפת לך זה להוריד את השומן, את הצדדים, את הכפלים, את הבטן, את הצמיגים, את החזה, להוריד את המדדלים בידיים, כל מה שאכפת לך זה הורדה מסיבית של המשקל, והורדה מסיבית של המשקל מתורגמת בראש של הבן אדם עם עודף משקל לכמה שיותר מהר, כמה שיותר דרסטי. והדבר הכי גרוע שהם עושים זה שהם דופקים ריצות. בערך 99% מהמתאמנים שהגיעו אליי שבעודף משקל ושהיו בעודף משקל היום נמצאים עם משהו שמאוד לא קל להתמודד איתו, שזה עודף אור, שזה צדדים, שזה שומן יותר עקשן. וכל הדברים האלה נובעים מהסיבה שהבן אדם בעודף משקל רץ, אוקיי? עכשיו כמובן שכשאתה בעודף משקל האור נמתח ויש סיכוי גבוה בכל מקרה שאתה תישאר עם אור עודף. אבל ברגע שאתה בעודף משקל ואתה רץ, אתה לא רק עושה נזק ליצירה של יותר אור עודף, יותר שומן עקשן, ולא רק שאתה מקשה על עצמך בסוף התהליך שתרצה באמת לחטף את עצמך ולהוריד את העודף אור ולהוריד את השומן העקשן, אלא אתה גם פוגע לך ותפגע לך מתישהו או בברכיים או בגב התחתון. וכל פעם שמגיע אליי מתאמן בעודף משקל אני אומר לו פאק, למה לא לקחתי את המצלמה וצילמתי אותך אומר את זה? כי כל אחד מהם אומר לי, רצתי עד שנדפקו לי הברכיים, עד שהייתה לי פריצת דיסק, עד שזה, עד שזה, עד שזה. הדבר האחרון, אוקיי, זה הצעד הראשון במדריך השמן, מדריך השמן שרוצה להיות חטוף ב4 צעדים. הצעד הראשון הוא תפסיק לרוץ, אתה תהרוס לעצמך את הברכיים, אתה רק תשרוף משקל ונוזלים ואתה תאבד שריר. שומן ירד לך מעט מאוד, מה שירד לך הרבה זה נוזלים ושריר כשאתה רץ. הצעד הראשון שלך הוא להימנע מריצה. ריצה לא תעשה אותך חטוב, ריצה תעשה אותך דחליל עם המון צמיגים ואור עודף. אז תוודא שאתה לוחץ מתחת לסרטון בלינק שמופיע שם, שם אתה תמצא את 3 הצעדים הבאים שלך. המדריך הזה ממש יעזור לך, כי שוב, רוב האנשים שנכשלים בדיאטות ובירידה המשקל שנמצאים בעודף במשקל, לא נכשלים בגלל התזונה והאימונים שלהם, הם נכשלים בגלל משהו אחר לגמרי. אני בטוח שהכתבה למטה תעזור לך, לך תקרא אותה עכשיו. אם יש לך שאלות, שים לנו בתגובות למטה, גם תן לייק לסרטון. אני אנסה לענות לך לתגובות באיזה סרטון או משהו כזה, נראה אם זו שאלה שלא עניתי עליה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אני הייתי חיים כהן, יום בוס, ביי ביי.